שלום לכם. שוב אלכס, הפעם אנחנו בסרטון איך פותחים כרטיס עבודה ומשדרים אותו למערכת הפריוריטי בממשק מנשר למערכת פריוריטי שלנו, של היבואן גולדן דרגון. בואו נתחיל. אני נכנסתי לסביבת משחקים של חברת נשר, של ההתקנה שלנו באחד מרכזי השירות. אני נכנס לכרטיס העבודה, ולדוגמה אני רוצה לפתוח כרטיס עבודה לרכב מסוים. בואו ניקח איזשהו רכב, 43, 473, 34. אני עושה Enter. שימו לב שכל הנתונים של הרכב, בלי רק להקיש את המספר, עולים ישירות. כי זה חלק מממשקי התשתית שאתם מקבלים כל בוקר בדחיפה מאיתנו אליכם. איזה דגם, איזה יצרן, איזה דגם הוא, מספר מנוע, מספר שלדה, מה תקופת האחריות, עד איזה תאריך הרכב הזה באחריות, האם יש לו הרחבות מורחבת, אוקיי? ואם הוא בהסכם החזקה, אתם תראו פה באיזה הסכם החזקה, את מספר ההסכם וגם תיאור ההסכם, אוקיי? יופי, אז אני אכתוב פה בדיקה, אני על קפסלוק, בדיקה, שידור, תביעה, ואני אכתוב פה לא להתייחס. בסדר? כדי שידעו שזה כרטיס למשחקים. ואני כותב פה מדעוץ, נגיד אני אכתוב פה 90,000. 1, 2, 3. בסדר? ואני בוחר סוג כרטיס מסוג תביעה או הסכם. אני אבחר סוג כרטיס מסוג תביעה. שימו לב, התפסו לנו 3 כפתורים. אנחנו נדבר היום על הכפתור הזה ועל הכפתור הזה. כאשר על הכפתור הזה אנחנו כבר דיברנו, זה כפתור בעצם איך לשדר נספחים. יופי. עכשיו אני עושה שמירה ויציאה, אוקיי? והמערכת שואלת אותי האם לפתוח כרטיס. אני אומר לה כן. שימו לב, הכרטיס נפתח. בסדר? בואו נעלה אותו בחזרה, את הכרטיס, שנדע על איזה כרטיס אנחנו מדברים. עוד פעם אני מקיש את מספר הרכב, 43473, 34, Enter. מספר הכרטיס, אכן זה המספר, אני מעתיק אותו. עכשיו שימו לב, במערכת הפריוריטי ישנו כלי שהוא נועד לנו, ליבואן, למשאים, לדעת שאתם פתחתם כרטיס, ושאתם מתעתדים לפתוח תביעה גם בפריוריטי. ואם לא עשיתם את זה, אנחנו בסוף היום נעשה את הבקרה ונתקשר ונשאל ונבין למה פתחתם כרטיס מסוג תביעה ולא שידרתם אותו למערכת הפריוריטי. איפה זה נמצא? המסך הזה עוד פעם הוא מיועד למשאים. אם אני אכנס לפה ואנסה לשלוף את הכרטיס הזה, Ctrl V, אני יודע שזה המנוי, חכה, עדיין לא הגיע, בואו נחכה דקה או 2, זה אמור להגיע בממשק שהוא עובד כל הזמן. הנה הוא. אתם רואים? זה שורה שלא שכתם. הנה, זה הכרטיס. אתם רואים? אתם רואים כאן שבדיקה לשידור נפתח כרטיס, ועדיין לא נפתחה תביעה, כי זה 0. כאשר תפתח התביעה, השדה הזה יקבל ערך, את מספר התביעה במשטח. אוקיי? יופי. עכשיו, איך אנחנו בעצם פותחים את התביעה במערכת הפריוריטי, בלי להקיש את כל המידעים של הרכב, שלדה, תקופת האחריות והכל. כולל תלונות לקוח שכתבנו שזה לבדיקה. איך עושים את זה? לוחצים על הכפתור טעינת תביעת מנשר. המערכת שאלתי מה מספר הכרטיס. אני כותב שזה מספר הכרטיס. איזה סוג תביעה הזאתי? כאן נמצאים כל הסוגי תביעה. יש לנו תביעה מסוג הסכם בהחזקה, יש לנו באחריות, ורצון טוב, וכל סוגי התביעות שקיימות, בסדר? ממש שכבר ידע לכוון אתכם מה לפתוח. וקבוצת תביעות. בדרך כלל הגיע למסך תקול, במהלך טיפול שגרה, בסדר? אני אבחר פה, נגיד עכשיו הרכב הגיע תקול. עושה פה אישור, אבל אנחנו לא שידרנו את התביעה. איך משדרים תביעה? יש פה כרטיס, שאם אני אעמוד על הכפתור הזה, אני אלחץ על הכפתור ושידרתי בעצם את הכרטיס. עכשיו אני הולך לפריוריטי, בסדר? חוזר לפריוריטי ואני עושה פה אישור. המערכת נפתחה או תקינת תביעה מספר 603. אני אכנס לתביעה,
ואני אשלף את הכרטיס עבודה הזה. הנה. לאישור משה, זאת התביעה, הנה הרכב, הנה התאריך שפתחתי את הכרטיס, ושימו לב, אם אני אלך למסך הבן שנקרא הערות, אני אראה את זה פה. בדיקה, שידור תביעה, לא להתייחס. הכל עבר בממשק, מספר הרכב, כל הנתונים האלה, נתוני התביעה, הכל עבר בעצם מנשר לפריורטי. עכשיו נגיד אנחנו רוצים להוסיף איזשהו חלק. בסדר, בואו נוסיף איזושהי עבודה. אוקיי? אני אכנס פה לעבודות. ואני אוסיף איזשהו שעתון. בואו ננסה עדכון, הוספה. עכשיו שימו לב, אני אכתוב פה את השעתון המתאים. כל השעתונים עולים אצלכם לבחירה, מאצלנו, גם זה כחלק ממשקי התשתית. אוקיי? אני אבחר סתם דוגמה, פירוק הרכבה, מזרק דלק. בסדר? הזמן תקן הכל עולה בזה, כולל שעת ברוטו, זה 295 שקלים. יש פה אישור. חובה להקיש מחלקה, זה כבר הסטנדרט של מערכת הנשר, ועובד. יופי, אישור, והוספנו בו את הפירוק והרכבה, מזרק דלק לכל מזרק נוסף. עכשיו, אני עושה יציאה, ואני עושה שודד התביעה מחדש. יופי, ואני חוזר לפריוריטי, תסתכלו. תנעת תביעות בנשר, זה המספר כרטיס, אישור. המערכת תגיד כבר שיש לנו כבר תביעה קיימת מסוג T, מסוג תביעה T, למספר כרטיס הזה, אנחנו נעדכן את הכרטיס הזה. הנה 603 יתעדכן, נכנס למשטח התביעות. אוקיי, אני בוחר פה את 603 ומספר מנוי 400. page down. הנה, זאת התביעה לאישור משה היא, מכיוון שיש פה שגיאות קריטיות. אוקיי, עכשיו שימו לב, אם אני נכנס לעבודות, הנה, השורה של המזרק שהגיע בממשק. הממשק עובד גם הפוך. לדוגמה, אנחנו נוסיף פה, בהערות נכתוב פה איזושהי מלל, נכתוב פה בדיקה נוספת, אני אעלה למעלה בחזרה, לחץ פה על הכפתור שנקרא העברת נתונים לנשר, ועכשיו אני אלך לנשר ואיתן בחזרה. איך טוענים בחזרה? זה הכפתור הזה. נכון, עכשיו יש פה רק שורה אחת, נכון? אנחנו לוחצים על בדיקה של הטעינה של התשובות אחריות. מספר עובד, אני אכתוב פה רוני, עובד, אישור. שימו לב, בדיקה נוספת, הערך פה התמלא. וכמובן זה עובד הפוך. זה פינג פונג מנשר לפריוריטי, גם של החלקים, גם של העבודות, גם של העבודות החוץ, וגם של התמונות. עבור התמונות הראיתי לכם כבר סרטון ייעודי. כעת, מה שנשאר זה לסיים לשדר את התביעה, איך משדרים אותה. אני כמשה יכול להיכנס לפה, רק אני כמשה, להתקן את הדגל הזה, אתם לא יכולים. בסדר? עולים לפה, מעדכנים את שדות החובה שהם נמצאים פה. אני משדר את זה ברשותכם, ואז אני אבטל את התביעה, כי זאת תביעה רק בשביל הדגמה. בסדר? פה סיימנו את זה. בואו נראה, תאריך סיום תיקון זה היום, ואני עושה פתיחת תביעת יבואן. יופי, הפתיחה הסתיימה בהצלחה. נתוני התביעה, הנה המספר אסמכתה שהיא קיבלה, וכעת ניתן להדפיס את התביעה. בסדר? הצגה, אישור. ככה נראה טופס התביעה. אין בו חלקים, יש פה רק עבודות, והמלל שאני כתבתי. בסדר? זהו, עד פה, מאוד פשוט, נוח, ידידותי, ממשק עובד הפוך. פעם הבאה אני אעשה לכם הדרכה על סרטון ייעודי, איך פותחים תביעה שהתביעה מסוג כרטיס שזה קשור לטיפול. בסדר?
זהו, עד כה, שיהיה לנו בהצלחה, להתראות.